הממשלה אישרה אתמול פה אחד את הרוטציה במשרד החוץ, שבמסגרתה ישראל כץ יחליף בתפקיד את אלי כהן, שר החוץ היוצא, או לפחות ברגע שהוא הבין שצריך לדחוף ולא למשוך את הדלת, הוא יהיה שר החוץ היוצא. כי לקראת סיום התפקיד, כהן התראיין בערוץ 14 על המאמצים שלו בתור שר החוץ למצוא מדינות שיסכימו לקנות 2 מיליון עזתים ולפנות את השטח לנו, ווואו, כמה מאמצים היו שם. יש מישהו שמוכן לקלוט אותם בעולם? אני לא מכיר כזה, אם אתה מכיר מישהו, אני אשמח לשמוע. ואני יכול לומר לך שנעשו פניות. אף אחד לא רוצה? לא 21, הנה, אנחנו כאן נמצאים בשידור. משרד החוץ, יש לנו גם מייל, יש לנו גם טלפון עם כל 21 המדינות בליגה הערבית, או כל אותן מדינות אחרות שאגב, קלטו פליטים סורים, קלטו פליטים אוקראינים, קלטו מקרים בקונפליקטים אחרים. אם מישהו רוצה לקלוט, עשינו מספר פניות על ידי גורמים אצלנו, מוזמן בבקשה להתקשר, להתקשר לשלוח יש מייל, תשאירו רק את הכתובת של, תשאירו רק את הכתובת של המדינה ואנחנו נפנה. תשאירו את הכתובת של המדינה? אוקיי, תרשום, הולנד מקף תחתון אחת ב-gmail.com, כי הולנד היה תפוס. תרשום גם את כתובת הדואר הרגיל, שיהיה לך, הולנד כדור הארץ 7 ליד התעלה. אם הגעת לבלגיה, הלכת רחוק מדי. החל ממחר בבוקר, זה כבר לא רלוונטי, אלי כהן כבר לא יהיה שר החוץ, אלא שר האנרגיה והתשתיות. אז אם יש ים שיש בו גז, שיתקשר לטלמסר של משרד האנרגיה, וישאיר הודעה, ויחזרו אליו כשתהיה גאות. שנה שלמה אלי כהן היה שר החוץ שלנו, ועכשיו לפי הסכם הרוטציה הוא יהיה שר האנרגיה והתשתיות, ובעוד שנתיים הוא חוזר למשרד החוץ לשנה נוספת בתפקיד. אתה תגיע לשנה הנוספת שלך, לדעתך? אם אני אגיע לשנה הנוספת שלי, ימים יגידו. אני חושב שדווקא רוב העם הולך יותר ימינה. אני חושב שיש התפחכות, אתה יודע, גם היום שהייתי בצפון, ראיתי אנשים שהגירו את עצמם כאשן שמאל, ואתה שומע שהם התפחכו. אין לי כוח אליו. אתם מבינים, כשאלי כהן היה שר החוץ, אנחנו כל כך פחדנו שהוא לא יודע אנגלית, אף אחד לא חשב לשאול אם הוא יודע עברית. אין ספק שישראל כץ נכנס לנעליים גדולות במשרד החוץ. אמנם נעליים עם סקוטשים במקום שרוכים, אבל נעליים גדולות. מצטרפת אלינו כתבתנו לענייני מפלגות, גילי איצקוביץ'. ערב טוב, גילי. ערב טוב, ליאור. תגידי, גילי, אלי כהן, הוא... איך אני אנסח את זה? הוא טיפש. ליאור, בוא לא נשתמש במילים כאלה. מה, כי זה לא פוליטיקלי קורקט? לא, כי זה שתי עברות, זה מסובך. בוא נשמור את השיחה בעברה אחת ומטה, למקרה שאלי כהן צופה. אם אפשר שננהל את הדיון באימוג'ים, זה יהיה הכי טוב. גילי, אנחנו מדברים פה על שר בכיר שמשפיע על החיים שלנו, אני בסך הכל מנסה להבין אם הוא מספיק חכם. תראה, זה נכון, הוא לא בריחת הכדורים הכי עמוקה בליכודיאדה. נו, אז הוא לא חכם. אז בוא נגיד שהוא לא שמפניה הכי מבעבד במקרר של משפחת נתניהו. בקיצור, לא חכם. תראה, הוא לא הקטם הכי בולט על מורשת ז'בוטינסקי. גילי, פשוט תגידי את זה. הוא לא הקול שצועק הכי חזק בראש של טלי גוטליב. גילי, הוא לא חכם. זה אתה אומר. וסך כל העובדות בשטח. נו, בבקשה. אני לא יודעת, ליאור, מה אתה רוצה שאני אגיד? אני מנסה להיות פוליטיקלי קורקט, או כמו שאלי כהן קורא לזה, פוליטיקלי חורכת. כן. כי הוא בהולנד 7. אבל גילי, מה פוליטיקלי קורקט עכשיו? אנחנו במלחמה. את ראית כמה העולם שונא אותנו? האיש הזה היה עכשיו שנה שר החוץ, עוד שנתיים הוא אמור לחזור לשם. כן, אבל אם לא רוצים שהוא יחזור למשרד החוץ, אפשר פשוט להוריד את השלד מהבניין, הוא לא ימצא את המקום. נו, אז זה מה שאני שואל. נראה לך הגיוני ששר החוץ שלנו יגיד התפחכות, כי הוא לא יודע שאומרים התפחכות, שהוא מבקש ממדינות העולם שישאירו כתובת וטלפון. האיש הזה בעינייך מספיק חכם? תראה, ליאור, אני אגיד את זה ככה. כשהחתימו לאלי כהן את הדרכון בפעם העשירית, הוא ביקש את השי גזר חינם שמגיע לו, כי הוא חשב שזאת כרטיסייה. אז הוא לא מספיק חכם. ליאור, בוא לא נגזים. למרות שהייתה גם הפעם האיש שאמרו שיש הדלפות מהקבינט, אז הוא הציע להביד לי. בסדר, הכל ברור. לא, ליאור, באמת, אני לא מבינה למה אתה קופץ המסקנות. רק בגלל שכשיאיר נתניהו ביקש דרכון דיפלומטי, אלי כהן לקח דרכון רגיל וצבע אותו בלבן עם נקודות שחורות. מה? כמו בסרט האהוב עליו, 101 דיפלומטים. גילי, את רק מוכיחה עוד יותר את הנקודה שלי. אני לא מבינה מה מוכיח את הנקודה שלך בזה שאלי כהן פעם חשב שהוא אלי כהן המרגל, ושהוא פשוט לא יודע את זה כי הוא מרגל, אז אסור לו לגלות שהוא מרגל אפילו לעצמו. גילי? כן? את שאת מה מדהים אותי? אלי כהן, השר אלי כהן, הוא בן אדם משכיל. משכיל. יש לו תואר ראשון בחשבונאות. חשבונאות. ותואר שני במנהל עסקים אוניברסיטת תל אביב. לא יכול להיות שהוא לא יודע איך אומרים התפכחות. תראה, ההשכלה היא לא דבר שאתה מנופף בו, משוויץ בו, אם אתה רוצה להצליח בליכוד של ביבי. נתניהו מעדיף את השרים שלו כמה שיותר טיפשים ולקקנים.
ככה מתקדמים בממשלה, וככה גם מקבלים מחיאות כפיים באולפן של ערוץ 14. ולכן, השרים הבכירים הולכים ונהיים יותר ויותר טיפשים, יותר בורים, יותר פחי השפעה באופן כללי. הליכוד נהיה יותר פח ויותר פח ויותר פח. זה תהליך שאני קוראת לו התפחכות. כן, תודה רבה לך, גילי איצקוביץ'.